רבא קמא, דף ס', מתחילים בעזרת השם, את החלק השני של פרק הכונס, במשנה למטה, הנושא של אחד שמזיק על ידי אש, שזה אחד מארבע אבות הנזיקין, שבהם פתחנו את המסכת, האבער, אדם שמבעיר אש, מזיק על ידי אש. כשאדם יש לו אש, הוא צריך לשמור עליה, שהיא לא תזיק. ואם הוא שולח את הבעירה של האש ביד אחד שאין בו דעת, חירש, שותה או קטן, ואלה הלכו ושרפו, ערימת תבואה של הניזק, המשלח פטור בדיני אדם. בגמרא מבאר חזקיה שהוא שלח עם האדם שאין בו דעת רק גחלת, שכדי להבעיר את האש צריך ללבות את הגחלת. ונמצא אם כן, שאם האש שרפה, זה אומר שהחירש נאמר, הוא זה שליבה את האש והוא זה שלמעשה הזיק. לכן המשלח לא היה צריך להעלות בדעתו שהחירש ילבה את האש והמשלח פטור. רבי יוחנן לעומת זאת חולק, לפי דעתו אפילו אם המשלח מסר שלהבת אש בידי החירש והחירש הלך לערמת תבואה של הניזק ושרף אותה, המשלח יהיה פטור מכיוון ש... האחיזה של החירש היא שגרמה את הדלקה. החירש הוא שרף, לא המשלח. כי חייב להיות, כך מבאר רבנו יונתן בשיטה מקובצת, מדובר פה שחייב להיות שרק אם החירש יוסיף עצים השלהבת תשרוף. ולכן, הבערה לא מיוחסת לשולח. ולכן הוא יהיה פטור מדיני אדם וחייב רק בדיני שמיים, כי סוף כל סוף הוא גרם נזק. במקרה שהוא שולח בעירה ביד מישהו שהוא פיקח, והפיקח הלך ושרף גדיש של מישהו אחר, ערימת תבואה של מישהו אחר, אז ודאי שהוא פטור והפיקח שהוא אה, שרף לבד יהיה חייב. הוא לא יכול לטעון מה זאת אומרת אני בסך הכל שליח, תחייבו את המשלח. מכיוון שאנחנו אומרים לו, אין שליח לדבר עבירה, לא היית צריך לקבל על עצמך לעשות שליחות לדבר עבירה. כדי, <כדי> שאש תבער ותזיק, צריכים את העצים, את חומרי הבעירה של האש, צריכים את השלהבת של האש, והרבה פעמים צריך גם מישהו שילבה את האש כדי שהיא תתפשט ותזיק מקום אחר. תמיד אנחנו מחייבים את האחרון שגרם לנזק. אז אם אחד הביא את האש, את האור, אבל האש הייתה אמורה להיכבות, היא לא הייתה אמורה להתפשט ולהזיק במקום אחר. ואחד הביא את העצים והניח אותם על האש של חברו להבעיר אותם, והאש התפשטה ברוח מצויה והזיקה, אז האחרון, המביא את העצים, חייב, כי בלי מעשיו, האש של הראשון לא הייתה מזיקה. וגם במקרה הפוך, שהאחד הביא את העצים ואז האחד אחר הביא את האור, אז הוא חייב. השני, המביא את האור חייב, כי בלי האש שהוא הדליק, העצים של הראשון כמובן לא היו מזיקים. במקרה שצריך כאן גם שמישהו ילבה את האש כדי שהיא תתפשט מקום אחר, ובא מישהו אחר וליבה, הוא יהיה חייב, המלבה חייב. אבל האש והעצים יהיו פטורים כי בלי הליבוי של האחרון, מעשיהם לא היו עושים נזק. אם אחרי שבא מישהו והביא עצים, אחר הביא אש, שלישי ליבה, ובא לפתע רוח שאינה מצויה, והיא ליבתה וגרמה לאש שתתפשט ותזיק, ליבתה הרוח. כולן פטורים. כי האש התפשטה בגלל הרוח שאינה מצויה. הם לא היו צריכים לעלות בדעתם שתבוא רוח שאינה מצויה ותלבה את האש. בלי הרוח הזו שאינה מצויה, שבה לא היה קורה הנזק. מה שאמרנו, אחד ששולח בערה ביד אדם שאין בו דעת וההוא הלך והזיק, המשלח פטור מדיני אדם, אמר ריש לקיש משמי דחיזקיה, לא שנינו אלא במקרה שהוא מסר לו סך הכל גחלת שאינה בוערת, אלא אם כן מלבים אותה, והחרש ליבה את הגחלת והבעיר את האש. מכיוון שהגחלת לא הייתה מזיקה בלי הליבוי של החרש, המשלח לא היה צריך לעלות בדעתו שהחרש ילבה. את האש ויזיק. ולכן אתה לא יכול לחייב אותו על מעשיו של החירש. אבל אם הוא מסר לו ממש שלהבת, גחלת מלובה שדולקת בפני עצמה, ונתן את השלהבת לחירש, והחירש הוליך את השלהבת לגדיש ושרף איתה, המשלח חייב גם בדיני אדם. מה הסיבה? מה הייתה? מה? כי השלהבת מוכנה להזיק, וכמו כל מזיק צריך לשמור על זה שלא יזיק. אתה מוסר את זה בידי האדם שאין בו דעת מעשיו כגרמו, לא, זה נחשב בעצם המסירה לחירש, שחירש לא יכול לשמור, זה נחשב פשיעה בשמירה, והמשלח יהיה חייב אם השלהבת הזו הזיקה. ורבי יוחנן מקל ואומר, אפילו במקרה שהמשלח מסר לחירש, מסר לו שלהבת, בכל זאת הוא יהיה פטור מדיני האדם. מה הייתה מה? מה הסיבה? כי האחיזה הצוותא דחרש גרמה לו, היא גרמה את הדליקה. החרש שורף את הגדיש בידו. הרבנו יהונתן בשיטה מקובצת מוסיף ביאור ואומר, חייבים להעמיד שכאן מדובר במקרה שבו אם החרש לא היה מוסיף עצים, זה לא היה מזיק. ולכן הוא פטור כי המשלח בעצם מצד זה שהוא מסר את השלהבת לחרש, עדיין לא עשה את הנזק, ומתי הוא מחייב את המשלח, רבי יוחנן? לא מחייב בדיני אדם, עד שימסור לו, לא, לחירש, גם גבזה, עצים יבשים, וקוצים, וגם סילטה, שזה עצים דקים שהאש נתפסת בהם במהירות, ואז מדליקה את העצים היבשים, וגם נר שרגא להדליק דה הוא, באופן כזה שהוא נותן לו את הכל כדי להדליק אש שתתפשט ותזיק, ודאי מעשה דידי די, מעשיו שלו, הם גרמו לאש שתתפשט ותזיק, ולכן מחייבים את המשלח. אבל כל זה דווקא כשהוא שולח עם אדם שאין בו דת, אתה מחייב את המשלח. אבל אם הוא שלח ביד פיקח, הפיקח חייב, כי הוא לא היה צריך להדליק את הגדיש אם היה כאן אחד שהביא את צין, הוא לא הדליק אותה. בא מישהו אחר והדליק אש, אבל האש הזאת עמדה במקום אחד. היא לא הולכת ומזיקה. בא מישהו אחר ומלבה את האש כדי שתלך ותזיק. המלבה חייב וכולי. אמר רב נחמן בר יצחק, מאן דתנאי, מי ששונה במשנה לשון בא אחר וליבה, לא משתבש, זה לא שיבוש. כמו שנראה פסוק שמתבטא בצורה הזאת. ומאן דתנאי, מי שאומר נוסח בא אחר וניבה, עם ה hey בסוף. שזה כינוי לרוח שיוצא מבין השפתיים של האדם, כמו שנראה בהמשך, גם הוא לא משתבש, כי שתי הלשונות האלה הם כינויים נכונים למעשה של הבהרת אש בפה של האדם. מן דתני ליבה, לא משתבש, דכתיב הפסוק אומר בלבת אש, זאת אומרת שבאש שייך לשון ליבוי, ומן דתני ניבה, מי ששונה לשון ניבה, גם לא משתבש. לכתיב הפסוק אומר בורא ניב שפתיים, רוח שפתיים מכונה ניב. במשנה אמרנו שאם ליבתה רוח שאינה מצויה את האש ולכן היא בערה והזיקה, כולן פטורים, גם המביא העצים, גם המדליק את האש וגם זה של ליבה. בברייתא, תנו רבנן, אם היה שילוב ליבה אדם ליבה אש שלא יכולה להתפשט בפני עצמה ולהזיק עם הליבוי שלו והוא נסתייע במה שליבתה הרוח הוא נסתייע ברוח כדי שהיא תעזור לו ללבות את האש ועל ידי שניהם יחד האש התפשטה והזיקה אם יש בליבויו של האדם לבד כדי, ל... כדי ללבותה וברוח בפני עצמה אין כדי ללבות אז אף על פי שהוא נסתייע ברוח הוא חייב, כי גם אם הרוח לא הייתה מלבה, הוא היה מזיק על ידי הליבוי של עצמו. ואם לאו, אם בליבוי של המלבה עצמו לא היה כדי ללבות, הוא יהיה פטור. זאת אומרת, אדם הזיק בשילוב עם רוח, אתה לא מחבר את הרוח ומצרף אותה כאילו היא חלק מהמעשה של המלבה, ואתה פוטר אותו. יש לי שאלה לשאול אותך. אתה יודע שבשבת התורה אוסרת לעשות מלאכה. דרשו חז"ל מהפסוקים שמדברים על 39 אהבות מלאכות. אחת מהן זורע. עשוי לקחת תערובת של פסולת וגרגירי תבואה עם מזרה, איזשהו מזלג גדול כזה, ולהשליך לאוויר, והרוח מנשבת ו... משליכה את הפסולת לרחוק והגרגירים שהם כבדים יותר נופלים למטה ועל ידי זה יש את תחילת הבירור של האוכל מתוך הפסולת בתבואה. המלאכה הזאת של זורה, הרי מי שעושה את המלאכה בלי הרוח לא היה יכול לעשות את המלאכה. אז אם כן עמאי, למה כאן במקרה שלנו, של אחד שמלבה והרוח מסייעת את לו, אתה לא מחשיב את הרוח שמסייעת, שהיא מסייעת לו, ולהחשיב את זה כמו חלק מהמעשה שלו, להבי, שזה ייחשב כמו מי שזורע, מטיל תבואה לרוח בשביל להפריד בין הגרגירים לפסולת, וגם שם, אף על פי שהרוח מסייעת לו, הוא חייב משום עשיית מלאכה בשבת. גם כאן נחשיב את המלבה בסיוע הרוח, כאילו הוא עשה את האש לבד. מתרצת הגמרא ארבעה תירוצים. תירוץ ראשון אמר רבייה, הכה, במקרה שלנו, כאן, במאי עסקינן, באיזה מקרה מדובר? שבליבוי שלו הוא לא סייע כלום. שליבה מצד אחד, והרוח, ליבתו הרוח מצד אחר, בכ... בכיוון הנגדי. ונמצא שהרוח לבד היא זו שעשתה את ההבערה של האש, את הליבוי של האש, כי הוא הרי ליבה בכלל בצד אחר, והליבוי של הרוח מהצד השני הוא זה שעשה את האש. רבא אמר מקרה אחר, כגון כשהתחיל ללבות, הוא ליבה ברוח מצויה, שלא היה ברוח כדי ללבות את האש. ובסוף ליבטו הרוח ברוח שאינה מצויה, תוך כדי שהוא מלבה ברוח שאינה מצויה והצטרפה לליבוי, וביחד הם גמרו, גרמו לבעירה. הוא לא היה צריך להעלות על דעתו שתנשב רוח שאינה מצויה, לכן היא לא מצטרפת לליבוי שלו והוא לא חייב על הנזק. אבל מי שזורע בשבת, מספיק לו עוד רוח מצויה, והואיל והוא התכוון שהרוח תסייע לו, הוא יהיה חייב. רבי זיירא אומר, שמדובר פה במקרה שלישי, כגון שהוא לא נפח ממש בנפיחה שיש בה כדי ללבות, אלא הוא נשף נשיפה כזאת חמימה שבדרך כלל נושפים בידיים כדי לחמם את הידיים כשהם קרוב בזמן שמאוד קר, שזה לא, אין בנשיפה הזאת כדי ללבות ולהצטרף עם הליבוי של הרוח, כגון זה צמרה צמורי זה נקרא, ולכן אתה לא מחייב אותו על ההבהרה. רב השי אמר יש הבדל גדול בין נזיקין לבין מלאכות בשבת. כי אמרינן זורב ורוח מסייעתו, מה שאנחנו אומרים, שאם הרוח מסייעת למי שעושה מלאכה בשבת, הוא יהיה חייב. אנא אה, מילא לעניין שבת? הדברים האלה נאמרו רק לעניין שבת, דמלאכת מחשבת עשרה תורה. איסורי שבת תלויים בכוונה של מי שעושה את המלאכה, שהתכוון לעשיית מלאכה. אז אפילו שהוא יסתייע לעשיית המלאכה ברוח, הוא יהיה חייב, כי הרי נתקייבה, נתקיימה מחשבתו. אבל הכא כאן לעניין נזיקין, כיוון שהרוח שמנשבת, זה לא דבר שהוא עשה. הוא לא מזיק בידיו, אלא הוא מסתייע ברוח כדי ללבות. אנחנו מחשיבים את זה כמו גרמה בעל מהו. הוא גורם מזיק, וגרמה בנזיקין יהיה פטור. ואם כן נמצא... שלפי דעתו של רב אשי, גם אם באמת הרוח מסייעת לו, וביחד איתה הוא עשה את האש והבהיר והזיק, הוא יהיה פטור. אומרת המשנה, השולח את הבערה ואכלה עצים, או אבנים, לככה את האבנים, קלקלה אותם, או עפר שהיא חרחה שדה חרושה. ועל ידי זה קלקלה את השדה החרושה. השולח יהיה חייב, שנאמר. הפסוק כאן מדבר על ארבעה דברים שהאש הזיקה אותם. כי תצא אש ומצא קוצים, דבר ראשון. ונאכל גדיש, ערמת תבואה, דבר שני. או הקמה, שזה תבואה שעומדת בקומתה. או השדה. מהאבנים או האפר שנמצאים בשדה, ארבעה דברים. שלם ישלם המבעיר את הבעירה. אמר רבא, למה לגדה כתב רחמנה? בשביל מה הפסוק היה צריך לפרט? קוצים, גדיש, קמה ושדה. צריך, היו צריכים לכתוב את כל הארבעה מקרים. דהים כתב רחמנה רק קוצים, הייתי אומר, רבא אמינא, על שריפה של קוצים הוא דחייב רחמנה, משום דשכיח אש גבאיו. הם עומדים לשריפה, בני אדם לא נזהרים בשריפתם ושכיח דפשע, לכן יכול להיות שהוא פשע, אותו מזיק בזה שהוא שרף את הקוצים ואכן על זה התורה מחייבת, אבל לא הייתי יודע על תבואה, ערימת תבואה, גדיש לא הייתי יודע שצריך לחייב את המבעיר זה לא שכיח אש גבאי, הוא בדרך כלל הם לא עומדים לשריפה ולא שכיח דפשע, זה לא שכיח שהוא פשע, אלא יכול להיות שהוא נאנס בזה שהוא גרם להם שריפה אי, hey, מה הייתי אומר שהתורה לא חייבה על שרפתם, לכן צריכים לכתוב שגם על גדיש התורה מחייבת. ואם כתבה התורה, כתב רחמנה רק גדיש, אבה אמינא הייתי אומר שעל שרפת גדיש ערימה של תבואה, חייב רחמנה בתשלומים משום הפסד מרובהו. אתה מבין איזה הפסד? עבד כל כך הרבה חודשים על התבואה הזאת ובלהבת אש אחת אתה עושה לו הפסד כזה גדול? אז על זה התורה מחייבת, על... אבל על... שריפה של קוצים זה הפסד מועט. אימה, הייתי אומר שהתורה לא מחייבת, לכן צריכים לכתוב שגם על קוצים התורה מחייבת. ומה שהתורה מחייבת על שריפה של קמה, דהיינו תבואה שמחוברת לקרקע ועומדת בקמותיה. למה לי? הרי לכאורה כל שכן שחייבים. למה שיהיה הבדל אם זה תבואה ערימה של תבואה, או שזה תבואה שעדיין מחוברת? אלא זה בא ללמד דרשה חדשה. אנחנו יודעים שאש... יש בה פרט שאין באבות נזיקין אחרים. שאם האש שרפה, נגיד ערימה של תבואה, ובפנים היה טמון ומוסתר, איזשהו כלי מאוד יקר והוא נשרף, בעל האש יהיה פטור מטמון. מנין לומדים את זה? מהמילה המיותרת הזאת. שכתוב כמה, למה לי? כדי ללמד. מה כמה בגלוי? זה הקמה, התבואה שעומדת בכמותיה, מחוברת לקרקע, זה דבר גלוי. אף כל, מה שהתורה מחייבת זה דווקא אם הוא גלוי. אבל דבר טמון, פטורים עליו באש. וזה דווקא לפי חכמים, הם פוטרים דבר טמון באש. לפי דעתו של רבי יהודה, דה מחייב, הוא לפי דעתו מחייבים על נזקי טמון באש. הוא לא דורש את הדרשה הזאת, אז מה הוא ידרוש מהמילה כמה? למה לי? לרבות שהוא לא חייב רק על קוצים או גדיש, אלא על, גם על כל בעלי קומה, בעלי חיים, אילנות. ומניין רבנן ילמדו לרבות כל בעלי קומה מנהלו, הם לומדים את זה, נפקא לאום היא או הקמה שמיותרת, שזה בא ללמד על בעלי קומה. ורבי יהודה הוא אומר שהמילה או לא מיותרת, כי מבעיה אלי צריכים את המילה הזאת כדי לחלק, שלא תחשוב שהוא יהיה חייב רק אם הוא שרף גם גדיש וגם קמה. ורבנן מניין הם ילמדו, ילמדו לחלק מנהלו אין נפקא לו, מה שכתוב, או השדה, אז אתה כבר מבין שמחלקים פה ולא צריכים שהאש תשרוף את הכל. ורבי יהודה, הוא סובר, שנכון, אין הכי נעמי, באמת, או השדה מיותר. רק עאידי דכתב רחמנה, אגב, שהתורה כתבה, או הקמה, כדי ללמד אותנו לחלק, שלא צריכים בשביל להתחייב על מי שהליק אש, שישרוף את כל הדברים שרשומים כאן בפסוק, אז כתוב או, הקמה, אז כתב כבר גם, או השדה. למה בכלל צריכים לכתוב את המילה שדה? למה לי? זה בא לרבות לעיתויי עם האש, חרחה את נירו, לחיכה נירו. את הנירו, הכוונה שדה שהוא חרש אותה. היא חרחה את השדה אחרי שהיא נחרשה. או סכסכה אבניו, היא נתפסה באבנים שלו וחרחה אותם, המדליק יהיה חייב, אף על פי שאין דרך האש בדרך כלל להיאחז בדברים האלה. אז אחרי שהבנו למה צריכים את כל ארבעה דברים לפי הסדר, שקודם כל מדברים על קוצים, אחר כך גדיש וכולי, אז צריכים קוצ... קוצים, גדיש, כמה. והיו חייב... חייבים לכתוב גם שדה. השאלה היא לא... למה התורה לא כתבה רק שדה? לכתוב רחמנה רק שדה, וממנה נדע את שאר הדברים. כי אם אבנים ושדה חרושה שאין הדרך של האש להיתפס בהם. אם היא נתפסה בהם והזיקה אותם, יהיו חייבים. כל שכן, קוצים, קמה וגדיש, ולא בעיה, אנחנו לא יצטרכו לכתוב אותם. את ערצת הגמרא צריכה. התורה כן הייתה צריכה לכתוב. די כתב רחמנה אם התורה הייתה כותבת רק שדה אב אמין, הייתי אומר שהתורה ממעטת בשדה שרק על מה שגדל בשדה, כגון תבואה, אין, יהיו חייבים. אבל דבר אחר... כגון קרקע או אבנים, מידי אחרינה, לא. כמשמע לאן, לכן כתבה התורה כמה וכולי, כדי ללמד על שאר הדברים. זאת אומרת, שרק אחרי שיש לנו קוצים, גדיש, כמה, שתורה כותבת מפורש, אז אנחנו לומדים ששדה הכוונה, האבנים והאדמה החרושה בעצמם. אבל אם היה כתוב רק שדה, היינו סבורים ששדה הכוונה באמת לקוצים והגדיש והכמה. אמר רבי שמואל בר נחמני, אמר בשם רבי יונתן, אם מדברים על הפסוק הזה, כי תצא אש ומצאה קוצים, ונאכל גדיש, או הקמה, או השדה, שצריך לשלם המבעיר את הבעירה, יש לי דרשה על הפסוק הזה. שקדוש ברוך הוא ירחם על עם ישראל. אין פורענות באה לעולם, אלא מחמת מעשיהם הרעים של הרשעים, בזמן שהרשעים בעולם, ותתפלא מאוד. שהיא אינה מתחלת אלא מן הצדיקים תחילה, אף על פי שהפורענות לא באה בגללם, שנאמר, כי תצא אש. אתה יודע למה? ומצאה קוצים. אימתי אש יוצאה? בזמן שהקוצים, שזה מרמז על החוטאים, מצויים לה. ובכל זאת אומר הפסוק, אינה מתחלת אלא מן הצדיקים תחילה, שנאמר, ונאכל גדיש. לא כתוב ואכל גדיש, שזה המשמעות שהאש נאכלה בקוצים, התפשטה ואכלה גם גדיש. זה לא נאמר, אלא ונאכל גדיש. דהיינו, שנאכל כבר, שנאכל הגדיש כבר, כיוון שהיו מצויים לאש שמרמזת לפורענות, אותם קוצים שזה מרמז על הרשעים, האש הלכה על ידם ואכלה כבר את הגדיש, שהם הצדיקים שעושים פירות, לכן גדיש מרמז על הצדיקים. זאת אומרת, כשה... כי תצא אש ומצא קוצים, זאת אומרת, שהאש של הפורענות יוצאת ועושה פורענות בגלל הקוצים, בגלל הרשעים, די לך שכבר כבר נאכל גדיש, זאת אומרת, הצדיקים כבר ניזוקו כבר, כבר מה... מהפורענות הזאת. תנאי רב יוסף. הפסוק אומר בליל מכת בכורות במצרים ואתם לא תצאו איש מפתח ביתו עד בוקר. למה? מה הדכתיב ואתם לא תצאו איש מפתח ביתו עד בוקר? למה הם לא יכולים לצאת? הם הרי צדיקים, הקדוש ברוך הוא לא רוצה להעניש אותם. אלא כיוון שניתן רשות למשחית להשחית, אינו מבחין בין צדיקים לרשעים. והלילה הוא רשות למשחית. לכן אסר עליהם לצאת מפתח ביתם. וגם רב יוסף דורש, לא עוד, אלא שמתחיל מן הצדיקים תחילה שנאמר, והכרעתי ממך, קודם כל כתוב צדיק ורק אחר כך כתוב רשע. בכי רב יוסף, רב יוסף בכה כשהוא נזכר מהדבר הזה. כולי היי נמי לעין דומים, וכי כל כך אין הצדיקים נחשבים לכלום עד שהם קודמים לפורענות? אמר לי אביה, אז אביה אמר לרבו רב יוסף, אל תבכה, טיבות ההוא לגביו, זה חסד שהקדוש ברוך הוא עושה עם הצדיקים, שלא יראו ברעה שעתידה חלילה לבוא. דכתיב, כי מפני הרעה שעתידה לבוא אל הדור, נאסף הצדיק. אמר רב יהודה, אמר בשם רב, אדם שנמצא בדרך והוא צריך להיכנס לעיר, לעולם ייכנס אדם בכי טוב, הכוונה בזמן שהשמש עדיין זורחת. שכתוב, וירא אלוקים את האור כי טוב, ולא ימתין עד שיהיה חושך, אלא ברגע שעדיין אור, אם יש לו אפשרות להיכנס לאיזה מקום, להיות שם, שייכנס. וכן, בבוקר, לא ישכים לצאת מהעיר עד שיאיר היום, יצא בכי טוב, כדי שלא יפגעו במזיקים או ליסטים שמצויים בלילה, שנאמר, ואתם לא תצאו איש מפתח ביתו עד בוקר שהבאנו. תנו הבנן. אם יש שהשם ישמרנו מגפה, דבר בעיר, אל תסתובב ברחובות. כנס רגליך, תיכנס לב... לבית, למקומות סגורים, שנאמר לגבי מכת בכורות, ואתם לא תצאו איש מפתח ביתו עד בוקר. ואומר פסוק נוסף, הגמרא תסביר למה צריכים עוד פסוקים. לך מבה בחדריך וסגור דלתיך בעדיך, חווי כמעט רגע, תמתיני כמעט רגע עד יעבור זעם. ואומר פסוק שלישי, מחוץ. תשקל חרב של מלאך המוות בחוץ ומחדרים אימה. להסתגר בחדר. מה היבא אומר? למה צריכים את שני הפסוקים הנוספים? הפסוק הראשון, אתם לא תצאו איש מפתח ביתו עד בוקר. וכי תימה, הנה מילי, אני הייתי אומר, צריך להסתגר בבית עד בוקר, בליליה. אבל ביממה, ביום, לא צריך להסתגר בבית. תשמע הפסוק הבא, לך עמי בו בחדריך, לא כתוב בלילה. גם ביום, סגור דלתיך. אחי תאימה, אם תלמד מהפסוקים האלה, שמה שיש להסתגר, אנא מילא, איכא דלקה, הימה מגבי, דווקא כשבחוץ יש אימה, אבל בבית לא. אבל איכא דאיכא אימה מגבי, אם גם בבית יש אימת, חלילה, של הפך של חיים, כי נפיק יטיב בין אינשי בצוותא בעלמא, כשיוצא ויושב בין אנשים בצוותא, תפי מעלי, אולי זה יותר טוב, לכן תשמעה, מחוץ תשקל חרב, ומחדרים אימה. ואף דם חדרים אימה, עדיף להיות בחדרים שיש בהם רק אימת מוות מאשר, אף דם חדרים אימה מאשר מחוץ ששם ממש תשקל חרב ששם זה יותר מסוכן. רבה היה נוהג בעידן ריתחה בזמן שהשם ישמרנו שולט את חרבו של מלאך המוות, הווה סחר קווי, היה סוגר את החלונות, סותם את החלונות של ביתו תכתיב, הפסוק אומר, כי עלה מוות בחלוננו, אז צריך לסגור את החלון, ואז זוכים להינצל. תנו רבנן ברייתא, אם יש רעב, אין מה לאכול בעיר, אז אדרבה, לך למקום אחר, פזר רגליך למקום שאין רעב, שנאמר, ויהי רעב בארץ, ויהי רעב ידברי המצרים על הגור שם. ואומר, היו ארבעה אנשים מצורעים, שלא היה להם מה לאכול, אם, אז הם אומרים, אם אמרנו נבוא העיר והרעב בעיר, ומתנו שם. ואם ישבנו פה ומתנו, המשך הפסוק. ועתה לכו וניפלא אל מחנה ארם, ששם באו להילחם עם עם ישראל, אם יחיינו, נחיה, ואם ימיתנו, ומתנו. זאת אומרת, כאן הם ודאי לא יוכלו לחיות, אותם ארבעה אנשים שהפסוק מדבר עליהם. ילכו לשם למחנה ארם, ומקווים שייתנו להם לאכול. מאי ואומר, למה צריכים את הפסוק הנוסף הזה? וכי תימה, אנחנו היינו סבורים מהפסוק שנאמר אצל אברהם, שהעצה ללכת למקום שאין רעב, הנמילי, דווקא שם, שמה דווקא מדובר, היכא דליקא ספק נפשות. אם הוא ירד למצרים, אין ספק שיהרגו אותו. אין ספק, דהיינו אנחנו בטוחים, אנחנו סבורים שלא יהרגו אותו. אבל היכא דליקא ספק נפשות, במקום שמצוי, שיכול להיות שהם, שיהרגו אותם, את אותם ארבעה המצורעים, לא ילך. לכן תשמע, תשמע את הפסוק שנאמר לגבי ארבעה מצורעים, הם אומרים, נלך למקום שיש שם סכנת נפשות, העיקר לא למות ברעב. לכו ונפלא אל מחנה ארם, אם יחיונו נחיה. תנו רבנן ברייתא. אם יש חלילה מגפה שאנשים נכלים ונדבקים אחד מהשני דבר בעיר, לא יהלך אדם באמצע הדרך, מפני שמלאך המוות מהלך באמצע הדרכים. למה? דכיוון דייהיבה לירשותה רשותה, כיוון שניתן לו רשות להרוג. מסגי לאדיה הוא הולך לבטח באמצע הדרך, אבל בזמן של שלום בעיר בדיוק הפוך, אל יהלך בצידי הדרכים. דכיוון דלת לי רשותה, כיוון שלא ניתנה לו רשות ללכת לשלוט ולהרוג, מיכבי חבוי יאומס גאה. כשהוא הולך בדרכים הוא הולך בצדדים, אז אתה אל תלך לידו. תנו רבנן, אם יש חלילה דבר בעיר, אל ייכנס אדם יחידי לבית הכנסת. למה? שמלאך המוות מפקיד שם כליו. ואנא מילי הדברים האלה נאמרו לא להיכנס לבית הכנסת. איך הדלוקרו בי דרדקי, כשלא לומדים שם תינוקות של בית רבן, ולא מצלו בי עשרה, ולא מתפללים שם עשרה אנשים. אבל כשיש שם לימוד של תינוקות ותפילה במניין, אין רשות למלאך המוות להיכנס לשם. תנו רבנן ברייתא, אם שומעים כלבים בוכים, סימן שהשם ישמרנו מלאך המוות בא לעיר. ואם רואים כלבים משחקים, אז באופן רגיל, אם אין להם סיבה למה לצחוק, זה סימן שאליהו הנביא בא לעיר. ואני מילי, מתי הכלבים הם סימן? דווקא באופן דלת בהו שלא נמצאת ביניהם אחת נקבה. אבל אם יש כן, זה אומר שהמעשים שלהם בגללה. מספרת הגמרא, יתיב רב עמי ורב אסי, ישבו שני תלמידים, רב עמי ורב אסי, ישבו לפני רבי יצחק נפחא, כמי רבי יצחק נפחא, הם ישבו ללמוד אצלו. מה נלמד היום? אגדות או הלכות? אחד אמר, מר אמר לי לימה מר שמעתת, תאמר הלכה. ומר אמר לי, השני אמר לו, לימה מר אגדת, תאמר דברי אגדה. רבי יצחק פתח לימה רגדת, טוב, בוא נפתח בדברי אגדה. אגב, אולי יש כאן רמז שפותחים שיעור, דבר ראשון לומר דברי אגדה. ולא שביק מר, זה שרצה ללמוד הלכה, לא נתן לו לפתוח בהגדה. פתח לימה מר שמעתת, אז הוא יכלה, טוב, בוא נפתח עם דבר הלכה. ולא שוויק מר, אז זה שרצה דברי אמר להם, אמשור לכם משל למה הדבר דומה? לאדם שיש לו שתי נשים, אחת צעירה ילדה ואחת זקנה. ילדה רוצה שהוא ייראה צעיר, אז היא מלקטת לו, תולשת את השערות הלבנות. זה איסור, לא, תלבא, לא ילבש גבר, שמלת אישה, אסור לאדם ללקט את שערותיו הלבנות, אבל בשביל המשל. והזקנה רוצה שהוא ייראה מבוגר, מלקטת לו את השערות השחורות. נמצא שנותר בלי כל שערה, לא שחורה ולא לבנה, הוא קירח מכאן ומכאן. גם ובעצם אף אחת מהם לא השיגה את מה שהיא רצתה, הוא לא נהיה לא מבוגר ולא צעיר, אלא קרח. אותו דבר אתם. אתם לא נותנים לי לומר דברי אגדה, ולא דברי ההלכה. אתם נשארים קרחים, לא יהיה לכם לא זה ולא זה, חבל. אמר להם, יש לי בשבילכם פתרון. אי הכי, אימה לכו מילתא, אני אומר לכם דבר, דשב לתרווה איכו. ששניכם תתרצו ותחפצו בו, כי זה גם דבר הלכה וגם דבר אגדה. הפסוק שנאמר, כי תצא אש ומצאה קוצים. תצא... משמע שיצאה מעצמה. ובכל זאת, שלם ישלם המבעיר את הבעירה. משמע שהוא הבעיר בידיים, והוא מתחייב בתשלום נזקיה. אז דורשים את הפסוק על חורבן בית המקדש. שהאש שהחריבה את בית המקדש, לא יצאה כביכול כי הקדוש ברוך הוא הוציא אותה, אלא אנחנו הוצאנו אותה בעוונותינו הרבים. אמר הקדוש ברוך הוא, בכל זאת עליי לשלם את הבעירה שהבערתי. כאילו אני בעצמי הבערתי ושרפתי את בית המקדש, ואני צריך לשאת בתשלומי הנזק. ולכן אומר הקדוש ברוך הוא, אני הדלקתי, הצעתי אש בציון בירושלים, שנאמר, ויצת אש בציון ותאכל יסודותיה, ותאכל יסודותיה. ואני, אומר הקדוש ברוך הוא, עתיד לבנות את ירושלים, את בית המקדש, באש, שנאמר, ואני אהיה לה חומת אש סביב, ולכבוד אהיה בתוכה. זה החלק ההגדה. מה החלק של ההלכה של השמטת? רואים בפסוק כי תצא אש, משמע שתצא מעצמה שהדליק בתוך שלו, שזה נחשב כמו הממון שלו, שהוא צריך לשמור על זה, כי זה כביכול אש שלו, פתח הכתוב בנזקי ממונו, וסיים בנזקי גופו, שלם ישלם המבעיר, משמע שכאילו הנזק קרה בגלל ההבהרה שהוא הבעיר בידיים, כמו אדם המזיק. לומר לך, החיוב של אישו, של האש שלו, משום חיציו, זה כמו אדם שיורה חץ, אתה לא אומר שהחץ הזיקה כמו ממון שמזיק, אלא אתה אומר שהחץ הזיקה כי האדם ירה את החץ, זה אדם המזיק. ולכן, אומר רש"י, במקרה של אדם שחבל בחברו, אתה לא תאמר שזה כמו שהשור חבל בחברו, ממון שחבל בחברו, אלא במקרה שהוא הזיק על ידי אש, זה כמו שהוא ירה חץ. וחבל בחברו, שאז הוא חייב לשלם כדין אדם החובל בחברו, ולא כדין שור שחובל בח... באדם. ואדם שחובל באדם אחר, בחבל... בחברו, אז כתוב בתחילת הפרק השמיני, פרק החובל, שהוא מתחייב בחמישה תשלומים, גם על הנזק, גם על הצער, גם על דמי הרפואה, על הזמן שהוא שובת ממלאכה, וגם על הבושת. אז כאן גם כן נחייב אותו בכל החמישה תשלומים האלה, כי אישו משום חיציו. מאיפה לומדים את זה? כי כתוב... שלם ישלם, המבעיר את הבעירה מייחסים את האש אליו. אומר הקדוש ברוך הוא כמו שאמרנו, אני הצעתי אש בציון ואני עתיד לבנותה באש שנאמר ואני אהיה לה חומת אש סביב ולכבוד אהיה בתוכה במהרה ועד כאן דף שר.